שלום לכולם, ערב טוב. Uh, חלק מהפנים פה אני מזהה וחלק uh, לא. Uh, אני ארוץ על ההרצאה מהר, ונפתח לשאלות אחרי זה. Uh, אני קודם כל uh, באמת רוצה uh, באמת להצדיע לכל מי ש... Uh, כלומר, הסניפים הסטודנטליים שלי, אם תרצו, לקח להם הרבה זמן להגיע למספר ככה 20 יציב, uh, מה שהתחיל בסניף uh, באוניברסיטה העברית בירושלים ב-2004. שבע, שמונה, לאט לאט התחיל לפרוס לעוד מקומות. ועכשיו ככה, בום, החלטנו להקים סטיפים אזרחיים, ופתאום זה אשכרה קורה, ופתאום מחלקים בריזנטים בכל הארץ, וזה קורה, וזה באמת <coughs> <coughs> לא היה מצליח, קודם כל, בלי יהודה תודה, וכמובן אבל אייל קולין, שנראה אותך... מולי, ועדי סאבו, וליאת לב, וטום קדישזון, שהם ככה הפכו באמת צ'יק צ'אק כזה לרכזים מאוד מאוד אקטיביים, אבל יש עוד אנשים והרבה, אז באמת תודה רבה. ועכשיו, אנחנו אמרנו שנעשה בהתחלה הרצאה של מה שאני קורא לו הקרב על הרעיון הציוני. מי שאוכל ירצה לכתוב בגוגל, הקרב על הרעיון הציוני מתן פלג, או הקרב על הרעיון הציוני PDF, הוא יראה איזה uh, על בסיס uh, חוברת uh, שכתבתי, והיא מאוד חשובה, שהיא לוקחת את זה ממש, את הקרב על הרעיון הציוני מקדמת דינן, uh, בסקירה מהירה, אבל אין לנו זמן, כי גם אני רוצה להתקדם מהר, וגם uh, יש גבול הקשב uh, של אנשים בהרצאות. אז אני רוצה ישר uh, לקפוץ, קודם כל לנושא הדה-לגיטימציה, שקורה בתוך ישראל, לא מוסדות בינלאומיים, לא היסטוריה. קודם כל, אני רוצה... אה, לבוא לפה. אתם רואים את, את, את המצגת, אגב? יופי. לי נראה קצת מוזר. כן, אני רואה. יופי. אז בואו בוא נתחיל עם מה שכולם יודעים על המתקפה, על הדה-לגיטימציה. אה, אה, שקורית נגד מדינת ישראל. מה כולנו יודעים, אבל רגע נעשה סדר. ממשלות זרות, והקרן לישראל חדשה, שזה פה הבוקסה הזאת למעלה, מממנות ארגונים שמאשימים את חיילי צה"ל בפשעי מלחמה בעזה. זה משהו שכולנו יודעים, אוקיי? שוברים שתיקה, מחסום וואץ', בצלם. מי שקורא... אה, אה, כולנו זוכרים את דוח גולדסטון, אחרי מבצע עופרת יצוקה. אם אתה היום ארגון שאומר שמה שקורה בעזה זה חד וחלק, זה נורא ברור. ישראל מבצעת פשעי מלחמה, ישראל עוברת על החוקים הבינלאומיים. אם אתה, אלה הטענות שלך, הכסף מממשלות זרות הוא די מובטח, אתה תגיע לזה מהר. אם אתה אומר שהעסק הוא מורכב, יצאנו, גירשנו 8,000 יהודים, הסכסוך המשיך, הם בחרו בטרור, אז לא תקבל שום דבר. נורא ברור. ממשלות זרות גם אה, אה, מממנות ארגונים שטוענים שמדינת ישראל מבצעת טיהור אה, אתני, טיהור אתני, לבדואים בנגב. זה משהו שגם אה, כולנו יודעים. אם אתה ארגון שטוען שההתעסקות עם הבדואים והבנייה הבלתי חוקית היא מורכבת, אה, הם, הם עצרו, במפ... איזה, אלה שבטים נודדים, והם עצרו באזורים כאלו ואחרים, זה לא היה מתוכנן, המדינה, אה, יש לה בעיה עם איפה שהם נעצרו, זאת סוגיה לגיטימית אה, שצריכה להתברר בבתי משפט. אם, אם אתה אומר שהדברים הם מורכבים, לא תקבל כסף. אבל אם אתה בא ואומר שמדינת ישראל מבצעת טיהור אתני לבדואים בנגב, אה, וזה לא רק מה שאתה אומר, אתה מקיים דוחות, הולך איתם לאיחוד האירופי, הולך איתם לאו"ם, אז נורא מהר אתה יכול כבר לקבל כספים מממשלות זרות, מהקרן לישראל חדשה, וככה עוד חלק עובר דה-לגיטימציה קשה מאוד. עכשיו, למה אני עושה את זה שחור כמו עזה? כי גם פשעי מלחמה וגם טיהור אתני הם פשעים נגד האנושות, אוקיי? אם אתה מאשים מבפנים את מדינת ישראל בפשעים נגד אנושות, אתה מקבל כסף. יהודה ושומרון, אוקיי? עוד, תשימו לב, עוד ארגונים אני מעלה לתמונה. אם אתה טוען שעסק ביהודה ושומרון הוא מאוד פשוט, מדינת ישראל מבצעת אפרטהייד ביהודה ושומרון. לא העסק מורכב, לא הרשות הפלסטינית, הרשות מושחתת, לא היה אוסלו, לא, לא, לא. ישראל חד וחלק עושה אפרטהייד. כמו שעשו לשחורים בדרום אפריקה, אם זה מה שאתה טוען, אתה כמעט באופן אוטומטי יכול להגיע ולקבל עזרה כספית מהאיחוד האירופי, מהאו"ם, מהקרן לישראל החדשה, עוד המון ארגונים, שזה הקטע שלהם, אוקיי? להתפרנס מלשכנע את העולם כולו שאנחנו עושים אפרטהייד ביהודה ושומרון. אחר כך גם גילינו שיש פה גם... ענף חדש של תיירות, כן? להביא תיירים, לפגוש משפחות ערביות פלסטיניות מסכנות, ואז לא תמיד יש מה לעשות איתם, אז כבר נחשף לא פעם ולא פעמיים שאותם ארגונים לא פעם שילמו כסף לילדים פלסטינים, ילדים ערבים, כדי שיזרקו אבנים על חיילים, כדי שיהיה לאותם פרלמנטרים ותיירים אירופאים מה לראות, אוקיי? תיירות, דה-לגיטימציה, כן? מישהו מרוויח מזה. כמובן שאפרטהייד, כמו פשעי מלחמה, כמו טיהור אתני, אלה פשעים נגד האנושות. מישהו עושה כסף מלהאשים את מדינת ישראל אה, אה, בפשעים הכי גרועים שהאנושות הזאת ידעה, למרות שזאת מדינת אור, אי אה, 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 אה של שפיות, אי אה של זוהר ואנושיות במזרח התיכון, באפריקה, באסיה, אחת המדינות המובילות בעולם. עם אתגרים לגיטימיים, אבל אם אתה טוען שישראל היא מבצעת פשעים נגד אנושות והיא כמו נאצים, אז אתה תקבל על זה כסף. כמובן, ירושלים, ארגונים כמו עיר עמים, עמק שווה, פועלים נגד אה, אה, פיתוח ירושלים היהודית, נגד עיר דוד, האשמות כמו בצלם, קוראים לזה כבישי אפרטייד, כן? אם אתה עושה דה-לגיטימציה אה, אה, לזהות היהודית של ירושלים, אז כמובן אתה גם... Uh, יכול לקבל uh, הרבה כספים, להתחיל להופיע בעולם, באיחוד האירופי, שוב, באו"ם, במוסדות הבינלאומיים, לעשות סיבובים כמו שופרים שתיקה, טורס, uh, כן, סיבובים בינלאומיים, הכסף יגיע. גם שופטים יש בירושלים, נכון, ארגונים כמו המוקד להגנת הפרט, שמגינים על מחבלים בבג"ץ, אוקיי? זה הכל קורה בירושלים, זה כל, uh, כל הדבר הזה מתנהל בכספים של ממשלות זרות וקרנות זרות. אגב, המדינה היחידה בעולם, אוקיי? שנותנת לתופעה הזו להתרחש. אין שום מדינה בעולם שנותנת לארגונים, לממשלות זרות, לממן מבפנים תעמולה כל כך קשה נגד עצמה, והגנה משפטית על מחבלים שרצחו את האזרחים שלה. זה רק בישראל קורה. בקעת הירדן, ארגון הוא Profits, מי מרוויח מהכיבוש. ארגונים נוספים שטוענים שאנחנו עושים גזל מים לערבים בבקעת הירדן, BDS, קריאות להחרים את אלביט, כל הדברים האלה קורים באזור אה, בקעת הירדן, אוקיי? אנרכיסטים שמגיעים אה, להציק לחיילים בבקעת הירדן, זה הכל מונע מכספים זרים, מממשלות זרות. זאת לא תופעה אותנטית, זה לא תנועת אם תרצו, שכרגע מדברת עם אזרחים בזום, אה, שאף אחד, אין לו ספונסר, eh, הכל ככה מתקציבים נורא נורא קטנים, זה בא מממשלות זרות ומקרנות בינלאומיות, שיש להם מטרה אחת, למחוק את מדינת ישראל מהמפה, כל אחד בדרכו שלו. על הגולן אני לא מתעכב, כי הגולן זה ברור לכולם, הוא כבוש, eh, ארגון עדאלה לפני כמה שנים גם פנה לאו"ם, שאנחנו eh, eh, מחפשים נפט כבוש, כן, בר, ברמת הגולן. Eh, Uh, כמובן, כל הנושא של מסתננים, גם, שתדעו לכם, כל העולם היום מתעסק עם הנושא של uh, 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 פליטים, מסתנני עבודה, מבקשי מקלט, כל אחד והעניין שלו, אוקיי? Okay? מיליונים הרי של מוסלמים מגיעים לאירופה, uh, uh, מקסיקנים ודרום אמריקאים מנסים להיכנס לארה״ב, כולם סובלים מאותה בעיה. כמובן שישראל, המגדלור, כן? Uh, אפריקה תרצה לעלות למעלה אליה. לגיטימי. אבל אם אתה ארגון שטוען שמדינת ישראל אה, אה, מתנהגת למסתננים בצורה גזענית כי היא נגד שחורים, אוקיי? לא אכפת להם שגירשנו בשנים האחרונות יותר מחמשת אלפים אה, אוקראינים. מעניין אם אתה ארגון שאומר שמדינת ישראל אה, אה, היא מדינה גזענית באיך שהיא מתעסקת עם ה... והיא שונאת אותם רק בגלל שהם אה, שחורים, אם אתה ארגון שעושה קמפיין אנה פרנק, כן, להסתרת המסתננים, אם אתה ארגון שמנסה לאזרח מסתננים, כמו שאתם ראיתם גם בפעם האחרונה שנתניהו ניסה לגרש אלפיים מסתננים, הוא לא הצליח בגלל קמפיינים בינלאומיים של ממשלות זרות ביחד עם הארגונים השתולים שלהם מבפנים, אוקיי? תמיד תחשבו על המסתננים, תחשבו איזה קל היה לגרש עשרת אלפים יהודים מגוש קטיף, ואיזה בלתי אפשרי היה לגרש אלפיים גנבי גבול. ממדינת ישראל, מתוך 40 אלף שלא מצליחים להוציא. אוקיי? Okay? אז כמו שתשימו לב, כל נקודה שאני מחשיך, אני מחשיך, כי הטענה היא פשעים נגד האנושות. כי פשע נגד האנושות אומר שאין זכות קיום באזור הזה. אז אין לנו זכות בעזה, ואין לנו זכות על הנגב, ואין לנו זכות ביהודה ושומרון, ואין לנו זכות בג... אה, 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 בבקעת הירדן, ואין לנו זכות... אה, אה, על, על רמת הגולן, כי אנחנו גונבים שם נפט, כן? ארגון עדאלה אמר לאו"ם, אוקיי? הגליל, גם ארגונים כמו מוסאווה ועדאלה ומדאל כרמל, טוענים שהם רוצים אוטונומיה תרבותית בגליל, כתבו ספרים בסיוע של ממשלות זרות, על כך שצריכים למחוק את הזהות היהודית של המדינה, כי זו מדינה גזענית, עם הכספים של הממשלות הזרות, הם מקבלים את הכסף וחוזרים לאיחוד האירופי ולאו"ם עם הדוחות המדהימים שהם כתבו. אוקיי? Okay, אגודה לזכויות האזרח, במקום כל הארגונים שאתם רואים פה, כולנו אמונים על ידי ממשלות זרות וקרנות זרות, אוקיי? Okay. ואתם יכולים לבוא ולומר, אוקיי, okay, אז uh, הנה נשאר מרכז המדינה, חלק קטן, שאולי בואו נצטופף שם, שם אין אפרטייד, שם לא, uh, אנחנו לא פושעי מלחמה, אולי שם אנחנו נהיה בסדר. אבל uh, אם ניקח למשל, עוד ארגונים, אני מעלה פה עוד ארגונים, ארגון זוכרות למשל. ארגון זוכרות זה ארגון שבמימון של ממשלת גרמניה, פועל אה, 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 להשיב לביתם את הפליטים המסכנים שברחו ב-1948. 700 אלף ערבים שברחו מפה במלחמת העצמאות, שהיום סופרים אותם חמישה מיליון, אוקיי? אז זה היה. אבל לא ניכנס לזה בהרצאה הזאת ספציפית, איך זה קרה, אוקיי? ארגון, מתוך ישראל, שאומר, המטרה שלי היא להביא לפה ערבים, כדי שתהיה להגדרתם דה-ציוניזציה של הארץ. לא יספיק, הם אומרים, לא יספיק להביא לפה אה, אה, פליטים ערבים שישנו את המדינה הזאת, אוקיי? אלא גם לשנות את הדגל, לשנות, המנון, לשנות את ההמנון, לשנות את כל המוסדות, כי תהיה דה-ציוניזציה של הארץ. לא יספיק סולחה, אוקיי? כלומר, אין לאן ללכת. זה מה שממשלות זרות מממנות. עכשיו, אתם יכולים לבוא ולומר, תשמע, מתן, בוא, כל מה שאתה מדבר עליו זה מה שנקרא NGOs, Non-Governmental Organizations, עמותות ללא כוונת רווח. זה בלה, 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 זה פרופוגנדה. אז אירופה מממנת פרופוגנדה. אוקיי, אבל מה הבעיה? הבעיה היא מערכת המשפט. הבעיה היא שאותם ארגונים, יש להם קשב בבגץ, יותר מכל ארגון אחר במדינת ישראל. איך אנחנו יודעים את זה? עובדתית. כמות העתירות לבג"ץ, שהיה למשל המוקד להגנת הפרט, מגן על מחבלים מדי שנה, אוקיי? או כל ארגון אחר בנוגע למסתננים. הארגונים האלה עושים ממש ציר עוקף, ציר עוקף דמוקרטיה, ציר עוקף כנסת. הארגונים אה, עותרים על כל דבר כדי לשנות את הזהות היהודית של המדינה, כמו ארגון עדאללה. Uh, הנה עכשיו, בחודש הבא, יש, uh, סליחה, באמצע נובמבר, דיון uh, נגד חוק יסוד הלאום בבג"ץ, אוקיי? Okay? זה עשרה ארגונים, כולם הקרן לישראל חדשה ממשלות זרות, אוקיי? Okay? ובג"ץ ישר פותח את השערים שלו ורוצה לשמוע, כי בג"ץ, בגלל האקטיביזם השיפוטי הפרוע שלו, שמח על הציר עוקף דמוקרטי הזה, כי אז הוא יכול להחליט בקום המדינה. זאת אומרת, כלומר, אייל קולין הולך ומצביע לקלפי, חושב שזה מה שישפיע, הוא לא יודע שארגונים באמון זר הולכים לבגץ, מרימים לו להנחתה, ואז הוא מחליט מה שהוא רוצה. כלומר, הממשלה היא מתחת לריבון האמיתי, מערכת המשפט, ממש כמו באיראן. אז אותם ארגונים, אנטי-ציונות קשה, שוברים ועושים דה-לגיטימציה אה, אה, תודעתית, לכל חלק במדינת ישראל, ואתם יכולים אגב לבדוק את זה על עצמכם, כן? לא כל כך נעים בנגב, תראו מה, איך הבדואים מנקנקים את, את חלי צה"ל בצאלים. לא נעים, לא נעים לעצור אותם, הם בדואים מסכנים, אפשר ללכת איתם להוא. גם לא נעים לעצור את העפיפונים בעזה, לא נעים, גם לא נעים לגור ביהודה ושומרון, נכון? לא נעים. ספק הוא עמלק, וספק הוא עמלק זה לא סיסמה, זו תוכנית עבודה. מישהו רוצה להשתיל ספק בחברה הישראלית, ואחרי זה להתפרנס מזה גם. Eh, בהצגת הדוחות והנאומים שלהם eh, במוסדות הבינלאומיים. אבל הפרופוגנדה הזאת היא גם משפיעה יסודית על מדינת ישראל על ידי עתירות, מאות עתירות בשנה, הגנה על מחבלים, שינוי eh, המדיניות המלחמה בטרור, שינוי הזהות היהודית של המדינה, אוקיי? זה מה שקורה גם במערכת המשפט. אז פתאום זה לא רק פרופוגנדה, זה גם פעילות משמעותית בבג"ץ. עכשיו, אנחנו גם רואים את, אותם, את אותה בעיה ב... אה, אה, רק רגע, אני שולח לי אלף וואטסאפים, אני תוהה אם זה קשור ל, ל, להרצאה, אוקיי? אה, גם אותו מה שקורה, אותו דבר, גם בתרבות. אני, אני מפציר בכל אחד עכשיו, מאתגר כל אחד, לרשום בגוגל, המועצה הציבורית בצלם, אוקיי? המועצה הציבורית בצלם. רבותיי, הוא יראה שם את רוב זוכי פרסי ישראל בשנים האחרונות, אוקיי? ממש, מגיל אלמגור, וא' ב' יהושע, כל מי שאתם רוצים. כלומר, כשאתם רואים עכשיו איזו עצומה של אומנים, אומנים מסכנים, שאוי ואבוי, צה"ל הוא פושע מלחמה, שר הביטחון, עמון, עצומת האומנים, לא לגרש מסתננים, כי הם בורחים כרגע מהנאצים. אוקיי? זה הכל, יש להם את אותו גן, את אותו נגיף של ארגוני האנטי-ציונות האלה, כי עובדה, הנה, בצלם זה ארגון הרי שמעודד לחץ בינלאומי על ישראל, הולך עם זה למוסדות האו"ם, אוקיי? הוא, הוא, הוא מוסד, אנטיצי, הוא ארגון אנטי-ציוני מיסודו, והעליתה של מדינת ישראל, העליתה התרבותית הדומיננטית של ישראל, משתפת עם הדבר הזה פעולה. האקדמיה, כמובן, אנחנו רואים uh, עשרות מרצים, ب, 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 באקדמיה הישראלית, לא רק שותפים לאותן מחשבות, אלא גם פעילים באותם ארגונים, מצהירים, שמד... מלמדים שמדעת ישראל היא מדינה אה, אה, פשיסטית וגזענית ואנטי-ציונית, והם מלמדים רק את זה, אוקיי? אנחנו רואים מה התקשורת משותפת עם הדברים האלה פעולה, ולכן אנחנו מתחילים להבין שיש לנו פה הבעיה, לא רק עם ארגוני אה, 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 פקה-פקה, אלא כל מי שקובע, כל מי שקובע, התקשורת המרכזית בישראל, החוקרים באקדמיה הישראלית, האליטה התרבותית, מערכת המשפט שמשתמשת בזה, אוקיי? הכל, מי שקובע את המחשבה הדומיננטית, היא, היא, היא מחשבה פוסט-ציונית. ואם עכשיו, אם מישהו עכשיו חולק על מה שאמרתי עד עכשיו, יכול למדוד את זה בעצמו. אם עכשיו אני אומר פה לכל אחד אה, בקהל, שיש עכשיו בהבימה הרצאה שנקראת חברון. אני מניח שהרוב פה ידעו מיד, שרוב הסיכום שזה משהו נגד חיילי צה"ל, משהו ברוך גולדשטיין, משהו... זה בטח לא הצגה על איך אברהם אבינו התמקח הס... בצורה מעוררת השראה עם עפרון החיתי, או איך ששחררו את, ה... את, את, את חברון, את מערת המכפלה בששת מחשבה אנטי. אנטי ציונית, פוסט ציונית, אנטי ציונית. על המנהיגות של מדינת ישראל, אותה מחשבה, אוקיי? זה הלך הרוח. אם היום, תסתכלו, אם היום, למשל, האנשים האלה מחליטים שלמשל המימד החמישי זה לא, זה לא מעניין. המדע החמישי זה של בני גנץ, זה לא מעניין. ועזבו רגע דעות פוליטיות, אבל אם עכשיו האליטה הזאת החליטה שהיא נגד נתניהו לצורך העניין, אז היא תאתרג כל בן אדם ש... שחושב אחרת. ואם עכשיו האליטה הזאת מחליטה ששלום היא... <תקשורת> מספיק תקשורת, ולא יעשו על זה הצגות, אוקיי? Okay? ולא יהיו ארגונים שיפריחו יונים, אוקיי? Okay? זה לא... זה... אל, אלה הבעיות שלנו, ועוד רגע אנחנו נראה איך זה מתקשר לתקופה שבה אנחנו מדברים. כאילו, על, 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 על הדגלים השחורים. הנה, בואו ניקח את זה לכאן. רגע, רק מזיז פה משהו? טוב, אוקיי. Okay. הנה, עכשיו אנחנו בודקים את המקרה המק... בוחן על הדברים האלה. כולם מכירים, אני מניח, את הכרזה הזאת שאני מראה עכשיו. הקרן לישראל חדשה, הקרן לישראל חדשה, אגב, אני מדגיש שוב פעם, ארגון פוליטי זר, הקרן לישראל חדשה זה ארגון שיושב בסן פרנסיסקו, למנכ"ל הקרן לישראל חדשה קוראים דניאל סוקאץ', הוא לא ישראלי, הוא גר בסן פרנסיסקו, אין... אפילו קרן רשומה בישראל כחברה זרה, מדינת ישראל מארחת את הקרן לישראל חדשה, אוקיי? מי שמע על קרן זרה שמדינה מארחת, והיא הבית של רוב ארגוני הדה-לגיטימציה נגד אותה מדינה, אוקיי? Okay? פשוט הזיה. וזה מה שקורה. והנה הם פרסמו לקראת ההפגנות הנוכחיות, כרזה, כן, ארגון זר, כן? כרזה איך צריך לסגור פלאפונים שלא יוכלו לאתר אותם בהפגנות אחרי זה עם הקורונה, כי צריך הרי לטעון שאין בהפגנות קורונה, אוקיי? Okay? אומרים שצריך להסתיר קעקועים, זכותך לשתוק, ארגון זר. זה הקרן לישראל חדשה עושה בישראל היום על מחאת הדגלים השחורים. בואו נראה עוד משהו, סתם, הנה מקרה בוחן. מקרה בוחן, חברים. לקחתי מהוואטסאפ, כן? לקחתי הודעה מהוואטסאפ שהדגלים השחורים פרסמו, שביום חמישי הקרוב, ב-8 באוקטובר, חול המועד, זה ממש קופי paste עשיתי, יארך אחד האירועים המרגשים, החשובים, הם כתבו. שנערכו במדינה, בלה, בלה בלה בלה, כולם לבוא, כן, איזו שיירת פלסטיקים כזאת. בואו נראה מי הדוברים. חלק מה... זה רוב הדוברים לקחתי לפה, אוקיי? בואו נראה איזה אנשים מכובדים. שימו לב, רוב המוחלט של מי שהוא האליטה של הדגלים השחורים, האנשים מעוררי ההשראה, כן, האלי ציפורי, הגדי טאוב שלהם, כולם יש להם נגיעה. משמעותית מאוד, עם ארגוני שמאל קיצוני קשים מאוד. עמי איילון, ידיד קהיל, קהיל, קהילת שוברים שתיקה, יהושע סובול, גם זוכה פרס ישראל, הוא יש דין, עוד ארגון שפועל, מאשים את מדינת ישראל בעינויים של מחבלים, מאשים את מדינת ישראל בפשעי מלחמה, התחלת צה"ל, עמירם לוין, כן, גיבור ישראל, אבל תומך שוברים שתיקה, אחינועם ניני, כן? ועד מנהל קרן לישראל חדשה, מאיר שלו, היה בסיור סופרים עם בצלם, תומך בהם, חיים באר, יוזמת ג'נבה, גיוראיין בר, מפקדים לביטחון ישראל, כולם ארגונים שמקבלים מימון מממשלות זרות, אוקיי? דורית רבניין, גם גאונה, אליטה, כן? ועד של קרן לישראל חדשה, אמיר השכל, גאוננו הגזען, אוקיי? היה בברית הישראלית שמאומנת בהקיפין על ידי ג'ורג' סורוס, אוקיי? כלומר, הרי הנושא של הדגלים השחורים, המחאה של הדגלים השחורים, יש פה שתי זרועות חזקות שהתלבשו עליהן יחד. זה אנטי-ציונים, כן? ואינטרסנטים פוליטיים. כי אני, לא יודע מה אנשים פה חושבים על אהוד ברק, אני אישית לא חושב שאהוד ברק הוא איזה עוכר ישראל אנטי-ציוני. הוא פשוט אינטרסנט פוליטי שהשנאה של, שלו לנתניהו העבירה אותו על דעתו, כן? ושימו את ג'פרי אפשטיין בצד, לא, לא נכנס לזה כרגע. אבל, אבל לכן יש פה שילוב של עוכרי ישראל אנטי-ציונים, כן? שיושבים בסן פרנסיסקו או, או, או באיחוד האירופי, ורק רוצים להתלבש על כל סכסוך, על כל דבר, כדי להפוך כל שריטה בחברה הישראלית לפצע מוגלתי, אוקיי? הרי הם קופצים על כל דבר. היה את הוויכוח הלגיטימי עם העדה הדרוזית על חוק יסוד הלאום. ישר כל הארגוני הקרן קפצו, וניסו לעשות מזה אה, אה, פצע מוגלתי. ויכוח לגיטימי עם העדה האתיופית, כן, אחינו האתיופים, ישר עומדים ביחד וכל מיני ארגונים קופצים אליהם. פה פתאום יש שילוב, הנה קורונה, כל העולם מפגין, אז יאללה, בואו נפתח את זה, אוקיי? וכמובן עכשיו גם להפיל את נתניהו, שהוא ראש המחנה הלאומי. עכשיו, נו? לא נפ... לא. אוקיי, okay. עכשיו, רק עוד איזה כמה דוגמאות, רק שתבינו את הכוח ואת העוצמה של הדבר הזה. אני אתן לכם כמה דוגמאות. בואו נראה, בסבב הראשון, רק של העוצמה, של אליטה, כשהם מחליטים שמותר, אז מותר. בסבב הבחירות הראשון, כחול לבן היא המפלגה הכי גדולה שיש. בני גנץ, הטלפון הראשון שהוא עשה, היה לרשימה, לרשימה המשותפת. עכשיו, מה, מה שונה בין הרשימה המשותפת לשאר המפלגות האלה? שהרשימה המשותפת היא מפלגה שהיא אנטי-ציונית. כלומר, המפלגה הגדולה בגודלה בארץ, הייתה הפעם הכי גדולה, בסבר בחירות ראשון, היה לבן אדם, למנהיג הזה את האומץ לחצות את הקווים. זה, מאז הקמת המדינה, זו פעם ראשונה שמנהיג המפלגה הגדולה בישראל מתקשר קודם כל למפלגה שהיא אנטי-ציונית. אז הוא ערבים, זה לא קשור לזה שהם ערבים, זה קשור להבד... לעובדה שהם אנטי-ציונים. למה הוא התקשר אליהם? למה היה לו את האומץ? כי הוא יודע שבאליטה, כן, בעיתון הארץ יכתבו שזה אבנגרד, שהוא אמיץ, כן? כל, כל המאיר שלוים יחבקו אותו, אוקיי, דורית רביניאן אולי תכתוב על זה מאמר, איזה פוסט אולי בפייסבוק, כל ארגון, כול, כולם יחבקו אותו, אם הוא ילך למפלגה האנטי-ציונית. או למשל, בג"ץ עושה משהו שהוא על סף של פוטש, אוקיי? מתערב בניהול הלוז של הכנסת, אוקיי? זה מה שהיה עם ידלי, ילדינשטיין, הוא מתערב, הוא אומר לו, לא, אתה תכנס את הישיבה ביום רביעי, כשמי חלם על כזאת הפרת רשויות, אבל זה, זאת החבורה הזאת, ומבחינתם זה בסדר, ואף אחד לא יזעק. תראו מה קורה עם הבכירי המשפטנים במדינת ישראל. לא משנה איזה דברים עמית סגל יביא על שי ניצן. לא משנה כמה בתים לא חוקיים, תפתח ליד בן ארי. כולם התגייסו להגיד, לא, זה לא כזה חשוב, זה לא... גליקמן כזה, פס, כזה מה, תגיד, לא, לא, לא זה, זה שטויות, זה לא רציני. מנדלבליט. תראו עם כל הקלטות, תראו עם כל הדברים, תראו כמה ניגודי עניינים. אסתר חיות, תראו כמה ניג, ניגודי עניינים. אבל אליטא, אלה שיושבים בתקשורת המרכזית, אלה שיש להם את חיל רגלים, שלא של... ארגון אם תרצו, זה פחות ממיליון דולר בשנה, אם בכלל, אלא סוללת ארגונים למענם, שיש להם כוחות באקדמיה, שיש להם קשרים עם ממשלת גרמניה, עם, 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 עם האיחוד האירופי, אוקיי? אלה... אם הם מחליטים שכל זה בסדר, אז זה בסדר, ו, ו, וכל אחד פה בקהל, כן, שהצביע בקלפי, לא יעזור לו. אוקיי? אם עכשיו, מה שהיה, אני אומר לכם, על ערוץ 20, שבגללו גם נתן לנו המון דלק להחליט שחייבים לצאת עם הסניפים האזרחיים היום, מה שקרה כשנגד ערוץ 20, זה הרי ייהרג ובל יעבור. צריכים להבין ש... Eh, חוליגנים, לובשי חולצות שחורות ודגלים שחורים, קפצו על עמדת שידור בתקשורת כדי לעצור את השידור. זה אפילו לא שמו שלט מאחורי, hey, hey, תראו אותי, אני תומך במשהו. זה לעצור את השידור, זה בולשיביזם טהור. אבל כל השאר הערוצים של, של השמאל אמרו, טוב, זה לא כזה חשוב, זה, לא... זה ערוץ 20, מגיע להם. כן, הם לא אפילו כתבים, הם לא כמונו, כן? זאת האליטה, וכשהם מחליטים, אז אנחנו באמת בבעיה. עכשיו, אם האליטה הזאת קובעת למנהיגות מדי יום, והיא בתודעת הציבור שביבי הוא גנב שקרן, מירי רגב היא בהמה, פייגלין הוא הזוי, יריב לוין הוא פשיסט, אוקיי? זה מה שאנחנו, אנחנו העם, אנחנו עילגים, אנחנו לא יודעים לכתוב מאמרים, אנחנו לא יודעים להתבטא, אנחנו בבונים, כן? אם התקשורת המרכזית, מעצבי התודעה, אלה שקובעים מה, תקין לחשוב, אוקיי? אם הם קובעים את הדברים האלה נגדנו, לאן תלך? מזל שיש את הרשת החברתית, או זום לדבר אחד עם השני. עכשיו, אנחנו אה, לא יכולים בקרב הזה אה, לוותר, כי כמו שהראינו בהתחלה, תראו את המפה, תראו את המפה. הם, אה, השליטה הזאת באקדמיה, השליטה באקדמיה, שתבינו, זה לא סתם, זה, זה הם יוצרים היום מורים שהולכים ללמד ילדים ותלמידים שמדינת ישראל היא מדינה גזענית. אנחנו באמת ירצו גם חושפים המון פעמים את הדברים האלה, אם אלה הספרים מלמדים אותם. מנהלי בית ספר, וזה ש... בסדר גמור להגיד שעשינו נכבה, זה לא בסדר. מדינת ישראל לא תוכל להחזיק מעמד בלי אמונה עמוקה בצדקת דרכה. ואם כל הכסף הזה של ממשלות הזרות, קונה פה פקולטות למשפטים, קונה פה אה, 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 לימודים אקדמיים, משלם מלגות, יוצר פה דור, יוצר פה מורים הספר, בבתי ספר, מחדיר את המידע הזה, יוצר שופטים. אז, אז אנשים, הדור הבא לא יגיד, שמע, אז ההורים בחרו בקלפי, ימין, ההורים שלי, הטמבלים, ימין, אני, אני נאור, אני, אני כמו, כמו בשוודיה, בואו בוא נתאבד על מזבח הפוליטיקלי קורקט ונאבד את המדינה. אנחנו לא יכולים לאפשר לדבר הזה לקרות. ולכן, בטח בתקופת הקורונה, אנחנו לא יכולים לשתוק, ולכן החלטנו באמת לצאת עם השומרים על ישראל, מתנגדים לאנרכיה, מתנגדים לפירור, לפרימת החברה. עכשיו, אדם יכול להיות גם נגד נתניהו, זה בסדר גמור. יש המון ביקורת עליו, זה בסדר, זה לגיטימי. אבל לשבור את הכלים ולצפצף ולעשות שיימינג לשוטרים, ואנחנו גם רואים שיש פה מעורבות של ממשלות זרות. בסוף, כשגבי לסקי, העורכת דין, Uh, שהיא, הלקוח, בין הלקוחות שלה זה מחסום וואץ' ובצלם, והיא עושה uh, um, עם האגודה לזכויות האזרח um, תדריכים um, למפגינים איך לא להיתפס, זאת בעיה. זה מעורבות של ממשלות זרות בהפגנות בבלפור, שהמטרה הראשונה שלהם בסוף היא בכלל אכפת להם הרי מנתניהו, אכפת להם מהמדינה, הם רוצים לפורר אותה. זה אנטי-ציונות קשה, זה הזרע, זה, זה הנגיף. עכשיו, איזשהו אידיוט שימושי, יכול להחזיק עכשיו דגל שחור, אבל הוא אידיוט שימושי. עכשיו, התחלנו עד עכשיו, התחלנו את ההנאה הזאת, אה, כמו שאתם יודעים, בתליית שלטים בכל הארץ. אנשים, אה, אה, כי בסוף הכל מתחיל בתודעה, כן? אה, אה, קודם כל חושבים על הדברים. בראשית, שמות. אז קודם כל נתנו שם, אוקיי? שומרים על ישראל, מתנגדים לאנרכיה. התחלנו. אנחנו, ברגע ש... נראה גם ביום שני, בעזרת השם, מה קורה עם ההגבלות של הסגר. השלב הבא הוא באמת לפתוח גם שיירות של רכבים עם דגלי ישראל, כמובן הכל בהתאם לקורונה, ולכבד את ההגבלות, כי אנחנו המחנה הממלכתי, הבונה, זה שרוצה לשמור על המדינה, זה שרוצה להבטיח את עתידה כמדינה יהודית ודמוקרטית, אוקיי? אז אנחנו נכבד את הסגר, ואנחנו נכבד... אנחנו... לא, לא, לא נשאיר לרעים את ה... לאנרכיסטים את, את, ה, את השטח, לא נפקיר את השטח, אבל נכבד את החוקים. ונעשה הרצאות, כמו שעכשיו אני עושה, בעזרת השם, הרצאה הבאה, נעשה פה גם אה, אה, חשיבה מהמכה עם אנשים טובים מאוד, אה, רן ברץ, יורם שפטל, אלי ציפורי, נביא אנשים טובים, ונחשוב איתם גם ביחד, נשמע אותם. נעשה, אנחנו, הפעילים שנוביל ביחד את הסניפים האזרחיים בכל הארץ, אה, נעשה גם... חשיבה מעמיקה, כולם ביחד. נפגין בצמתים, בגשרים, ברחבי הארץ, ברגע שיהיה מותר. גם יש את ההפגנה של אורלי לוי, ההפגנה הגדולה בגורן, אם אני לא טועה, בשלישי בנובמבר. גם לשם בעזרת השם נגיע. אבל אנחנו גם אנשים טובים, אנחנו גם נתנדב. שוב, כל, כל סניף, ואחרי זה, כשנפתח את זה לשאלות, אז בטח זה גם יובהר, גם על ידי יהודה, גם על ידי אייל, על ידי מי שירצה. כל סניף בסוף יש לו גם סוג של אוטונומיה, הוא יוכל לעשות את ההפגנות שלו באזור שלו. Eh, כמובן, אבל על בסיס המסגרת של אם תרצו, שזה לא לקלל לא ולא להיות אלים ולא שמאלנים בוגדים. שמאלנים הם לא בוגדים, שמאלנים אחים שלנו. אם אתה שמאל קיצוני, אז אתה מעבר ליריב פוליטי, אתה שתול שצריך eh, לעצור אותו, אבל לעצור בדרכים חוקיות. להגיד לבן בוגד זה כמו להגיד לבן שצריך לתלות אותו. אנחנו לא, לא אנחנו נגד אלימות. ואנחנו אוהבים את המדינה הזאת, אנחנו רוצים לשמור עליה, אנחנו אוהבים את העם. וככה אנחנו ננצח. אנחנו נעשה פעילות מסודרות, ובעזרת השם, אחרי הקורונה, אנחנו גם נקיים כנסים ופעילות יפה. ו-7, 8, 9, כמו שאתם רואים, זה ריק, כי זה בכוונה ריק, כי אנחנו נחשוב ביחד. וביחד, בסיורי מוחות, לא זה הכללי, סיורי מוחות שנקיים גם אחר כך, הצוותים לבד. יחשבו ביחד מה עוד אפשר לעשות באזורים שלהם, כי בטוח שסניף רעננה וסניף מטולה, לאו דווקא יש להם אותם uh, תנאים לפעילויות. מרכזים, uh, מפג... מרכזי מפגש אחרים, תחומי עניין אולי טיפה שונים. אלה רוצים לדבר עם רן ברץ, אלה רוצים לדבר עם גדי טאוב, אלה רוצים לדבר עם יהודה שרבני. <אז> ו... אבל צריך גם, בואו לא נהיה תמימים, בסוף אני חושב שבסוף באמת הכל יתכנס, בעזרת השם שיגמר ה... התופעה הזאת של החולצות השחורות. Uh, הדגלים השחורים, ואיכשהו uh, ניכנס לשפיות. בסוף, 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 על הסניפים האזרחיים, כמו הסניפים של אם תרצו, כמו מה שקורה לכולם, בסוף כן נבוא ונדבר uh, על האקטיביזם השיפוטי של בג"ץ, כי בסוף לא הגיוני שמדינת ישראל תישלט על ידי uh, איזושהי כת uh, של נאורים, ולא על ידי העם. פה זה לא איראן, זה לא מה שהציונות רצתה. הציונות רצתה שהחברה היהודית בארץ ישראל, ביחד עם שותפיה, תקבע את עתידה במו ידיה, ולא ניתן לזה אוליגרכיה לקבוע במקומה ביחד עם השערים שהיא פותחת לממשלות זרות באמצעות ארגונים שתולים.